היי, מסי, אני מוכן לקנות אותו עכשיו ולא לעלות לבתים. להתראות בליגת האלופות. טוב, תעשיית ההכנה לצה"ל מתרחבת אחרי קורסים של הכנה לגיבוש, למבחנים לגלי צה"ל או ליחידות אחרות. עכשיו מציעים המכונים הפרטיים גם הכנה כללית למבחני הצו הראשון ולרעיון שבו מציג כל מועמד לשירות ביטחון את עצמו לצבא. הכתבה של כתבתנו לענייני חינוך דפנה ליאל. אני פה תצפה לעצמך. אני בן 17, אני גר ברמת אביב. זה לא רעיון עבודה, אלא סימולציה של הרעיון שיערך ליונתן בעוד כמה שבועות בצו הראשון בלשכת הגיוס. אתה מסתכל על עצמך. תכונות חזקות, תכונות מובילות שלך. תן לי שתיים. עצמאות? זה אומר מה? זה אומר שאני אוהב להיות ברשות עצמי. לא אוהב שיהיה לי יותר מדי בעלות וחזקים אותי קצר. התשובה הזו, לדוגמה, לא הייתה פותחת לו את הדלת לתפקידים שהוא רוצה. עצמאי זה טוב, אבל המאבחנת של מכון הדס תסביר לו שבצו הראשון עדיף להבליט תכונות אחרות. אחר כך יעשו איתו שוב ושוב את המבחנים הפסיכוטכניים הכתובים. ככה נראה קורס הכנה לצו ראשון. הצו הראשון זה מבחן אחד. זה מבחן שאתה בא ואו שאתה מצליח או שאתה לא מצליח. אני רוצה להתכונן אליו כמה שיותר טוב, והקורס הזה ככה קצת תפתור לי את העניין של השוק, של הפעם ראשונה, של הצו ראשון. ילדים, נערים, אני לא יודעת איך להגדיר אותם, שוברים את התהליך, הם מה שנקרא מקפיצים את עצמם ברמה של שתי נורמות תוצאה. זאת אומרת, זה שיפור משמעותי. זה אומר שמישהו שהוא ממוצע יכול להגיע לתחום הגבוה, מישהו שהוא גבוה מביא את עצמו לתחום המעולה. זה פשוט הפוך, כן, נגטיב. גם בקידום לחמן הבינו את הפוטנציאל של השוק והחליטו לנצל את התשתית שלהם כדי לשווק קורסי הכנה. לטענתם, המבחנים הצהליים חוזרים על עצמם, כך שיחסית, במעט השקעה, אפשר להיערך אליהם. השאלות הן שאלות שחוזרות על סוג מסוים של דרך חשיבה, שדרך החשיבה הזאת צריך בעצם להקנות למועמדים. זה מבחן פסיכוטכני ומהגדרתו הוא בודק כצורת חשיבה מסוימת. בעיה המרכזית היא כמובן בשוויוני. לא כל אחד יכול להרשות לעצמו את ההיערכות, על אף שהמכונים מציעים מחירים עממיים יחסית, כדי למשוך כמה שיותר תלמידים. במכון הדס הקורס המלא עולה 650 שקלים, בלחמן 490, הערכה הביתית שבה יש אין סוף מבחנים לתרגול עולה כמעט 200 שקלים, כך גם במכון נועם. במכון הדר לוקחים על הערכה ביתית 179 שקלים. הגיע הזמן שהמערכת הצבאית תיקח על עצמה את המשימה, ולא תתמחר אותה או תשווק אותה בסופו של דבר על ידי חברות פרטיות שיבצעו את ההכנה המנטלית והפיזית הזאת. המערכת צריכה להציע לכל מי שרוצה לעשות את ההכנה הזאת בצורה מסודרת. אנחנו מאמינים שבכל מקום שבו יש בחינה צריכה להיות הכנה. להשקפתנו, תוך מספר שנים כל אחד יעשה הכנה לצו הראשון. זה ברור לנו לגמרי, בדיוק כמו שהיה בפסיכומטרי. המכונים השונים מקווים לנצל את התחרותיות של התלמידים, והאמת גם של ההורים, כדי להגדיל רווחים. עכשיו השאלה היא איך צה"ל, שעדיין רואה את עצמו ככור ההיתוך של החברה, יתמודד עם התופעה, והאם גם אצלו הפער בין העשירים לעניים רק ילך ויגדל. כן, וחזור תגובת דובר צה"ל. מבחני הצו הראשון נועדו לבחון את כישוריו של המועמד לשירות ביטחון ולהוות כלי עזר בשיבוצו ובמיצוי הפוטנציאל שלו. מיונים אלה אינם דורשים הכנה יהודית מוקדמת, אלא בעיקר מוטיבציה ונכונות גבוהה. אי אפשר בלי זה היום, יממה אחרי הזכייה בגמר האח הגדול, הזוכה.